שלום עליכם, אנחנו קצת נדבר על הנושא הזה שנקרא טלפונים, פלאפונים בעידן שלנו. כפי שאנחנו יודעים, אין זמן. היום כולם רצים, עצים, אין להם זמן. הכל סובב סביב השעון, וזמן לחברה כמעט ואין. אנשים לא מדברים אחד עם השני כמו שהיה בעבר. אותה אחווה שהייתה בעבר כמעט לא קיימת. הזמן, אפילו כשהולכים למסיבות, לחתונות או לדברים כאלה, אין לו פנוי. למה אין לו פנוי? אם תסתכלו מסביב, תראו כל הזמן את התנועה הזאת, כל הזמן. אתם מכירים את התנועה הזאת? ככה, ככה, מסתכלים, מסתכלים, מסתכלים. שנייה אחת פנויה, תורה את האדם, כל רגע הולך בדרך, נוסעים באופניים, מסתכלים תוך כדי. כל העולם הזה סובב סביב הטירוף הזה שנקרא טלפון, פלאפון, טלפון סלולרי, איך שתקראו לו, לא משנה, אייפון, בייפון. הדבר הזה מחלה את זמננו ואת כל המסגרת החברתית שלנו. אני כבר לא מדבר על מחקרים שנעשו בעניין, יש מחקרים שנעשו בעניין ומראים שיש תופעה מאוד קשה של כשל חברתי, גם בין צעירים שהם לא מצליחים לתקשר בצורה נכונה, ועד אפילו לחיי נישואים שמגיעים לשם לא מוכנים ולא יודעים לתקשר מבחינה מילולית, חברתית ובכלל. למה? הכל זה סובב סביב המכשיר הזה, אותו מכשיר ארור שלוקח לנו כמעט את כל הזמן ואת כל החיים האישיים שלנו. חדוות חיים כבר כמעט ואין לאנשים, מפני שהכל סובב סביב אותו טלפון. הטלפון הזה שאנשים עסוקים בו יותר מדי, קשה להם להתנתק ממנו. תרגעו, אני לא הולך לומר לכם להתנתק מהטלפון, אני אומר שכדאי להתנתק ממנו, כדאי לעשות חלוקה נכונה, כדאי לתזמן אותו נכון, אבל יש כאלה שאם תגיד להם את זה בהתחלה, הם גם אותך מנתקים. אני אנתק את הטלפון, לא, יש הרבה שורים אפילו אותי עכשיו באמצעות הטלפון. בסדר, זו גם דרך להגיע לכולם. אבל המטרה שלנו היא אחרת. יש כל דבר, יש לו עת ויש לו זמן. גם בדברים האלה צריך שלנו עת וזמן. תראו לכם אדם שיושב באיזשהו מקום, והוא מחכה בתור לאיזה דבר חשוב, שעד שהוא יתקבל אליו זה הרבה זמן. הוא מגיע הזמן שהוא צריך לדבר עם אותו הממונה שם באותו מקום כדי לבקש ממנו שהוא יוכל להיכנס לאיזה רעיון או לאיזה משהו, ואותו רגע הוא מעלעל בטלפון שלו ובינתיים מגיע התור שלו לממונה. ותארו לכם ככה, זו השיחה. אומר לו אותו אחד שצריך לקבל אותו, כן אדוני, מה אתה רוצה? אומר לו, תמתין שנייה רגע, יש לי כאן איזה משהו חשוב. אומר לו, סלח לי את העיר. השני אומר לו, הממונה, אני לא יכול להמתין לך, יש פה אנשים ודברים פה חשובים, פה יש זמן בכמה חודשים שמתקבלים. רגע, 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 אומר לו, שנייה, תמתין לי רגע, יש פה דבר חשוב, תמתין. שיח חוצפה, לא? עד שהוא יתקבל לאותו מקום, עד שיגיע לאותו ממונה כדי להיכנס לאותו מקום נחשף שהוא היה צריך לקבל שם אולי איזה משרה או איזה רעיון עבודה, והוא עומד עם הטלפון, לא, תמתין, תמתין. כאילו, מי אתה בכלל? תראו לכם שבאמצע הרעיון שהוא נמצא עם אותו, נגיד שהוא הגיע ונכנס לאותו רעיון והוא מדבר עכשיו עם אותו אדם חשוב בעל החברה, וזה אותו אדם חשוב מדבר אותו ואומר לו תשמע, והוא מתחיל לשוחח איתו, ופתאום באמצע הוא ככה בטלפון מסתכל או מרעל, אומר לו כן, כן, מה אמרת? מה אתה אומר לגבי העבודה? שנייה רגע, תכף אני אתייחס אליך. הוא ממשיך ככה לגגל בטלפון, מסתכל, כן, כן. הוא מעיף אותו מכל המדרגות, בשנייה, לא נמצא שם, מעיף אותו בכל הרוחות. איפה לשמע כדבר הזה, חוצפה כזאת גדולה? אתה מגיע אליי, אומר אותו בעל חברה, אותו אדם בעל מעמד, לא משנה. אתה יושב כאילו אני לא קיים, אתה מדפדף לי ככה בטלפון, כאילו מי אני שאני אמתין לך בכלל, אתה בכלל לא מתייחס לכל התכנים שאני מדבר איתך, ואתה חי בעולם משלך, נכון שזה נשמע? קצת מעצבן, קצת זה. אתם מכירים את זה שאדם יושב איתך, אתה בא לקבל שירות באיזשהו מקום, אז רגע, רגע, אומרים לך, ומתעסקים בטלפון, אלו, מדברים, טוב, בסדר, אתה אומר, פעם אחת אולי זה דחוף, זה קשור לעבודה, פתאום אתה רואה שכל משפט שלישי שלך, עולים בטלפון, תמתין. זה יכול להוציא אותך משיווי משקל. איך יכול להיות דברים כאלה? וזו מציאות שקיימת וישנה. לא בכל המקומות, אבל היא קיימת. לא בכל המקומות מקבלים שירות כמו שצריך, והדברים האלה הם כאילו מצויים, זה כאילו דבר טבעי. אין מסגרת חברתית, אין כבוד מסוים, או
איזה גבול מסוים שבו אני מתייחס אליך, וקובע זמן לדבר השני. וכן זו הדרך, חלוקה נכונה. זה דבר גרוע מאוד. ואני דיברתי עכשיו רק על מסגרת החברתית הפשוטה, כדי לראות, או שיהיה לנו תחושה של איזה קנה מידה מסוים, אילו היינו נמצאים באחד המצבים, איך היינו חשים. עכשיו בואו נעבור לסיטואציה אחרת. תאו לכם אדם, מגיע לאן? לבית מקדש מעט, מגיע לתפילה. למי הוא מגיע? לפני בורא עולם. לפני בורא עולם, שהוא בא לבקש ומתפלל לפניו. אלה שלא מגיעים אלה, אז לא מגיעים לשם. יש להם את שיטתם והדרך שלהם. אבל מי שמגיע לשם, בוודאי שמגיע לפני בורא עולם שהוא רוצה להתפלל ולבקש מלפניו. והוא יושב בתוך את התפילה שהוא מתפלל ומבקש, הוא מערער בטלפון. זוכרים את מה שאמרתי לפני כן? פעם הוא עסוק באיזה משהו, בורא עולם תמתין שנייה, יש לי פה איזה עניין, אנא תמתין לי בורא עולם, רגע אני מחפש פה איזה משהו. תראו לכם דבר יותר גרוע מזה, אדם מתפלל, יש להם במכשיר, יש להם כל מיני תפילות וזה שאפשר להסתכל דרך שם. תראו לכם עכשיו הוא מסתכל בתפילה, רגע הוא קופץ בחזרה, פתאום קופץ לו איזה תמונה של לא תטורו אחרי לבבכם, אחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. תמונה שלא צריכה להיות לו בבית הכנסת, לא במקום הזה, והוא בד בבד עובר עבירות, הוא מקבל הודעה אולי שמלאה כולה לשון הרע או רכילות, או כל מיני עניינים. כל זה תוך כדי תפילה בבית מקדש מעט, שכתוב עליו, ואת מקדשי תיראו. תארו לכם מה זה, את מקדשי תיראו. אתה צריך להיות ירא במקום הזה. הקדוש ברוך הוא הכל ונותן לך הכל, נותן לך רשות לבוא לפניו. לא בהזמנה, לא כמה חודשים, תבוא מתי שאתה רוצה, אבל אתה אמור להיות ירא את המקום הזה. כי שם אתה מתפלל ואתה אמור לענות בתפילה שלך. אתה חושב שיענו לך בתפילה? לפני כן סיפרנו על אותו מראיין, או בעל חברה, שהיה זורק אותו מכל המדרגות. נו, בורא עולם רחום וחנון, אתה נמצא שם. חוץ מזה שאתה מזיק לעצמך, מזיק לתפילה, זה בושה וחרפה לעשות דבר כזה, ולהחזיק את זה תוך כדי תפילה, ואדם מערעל. אם תשאלו אותי גם לא לראות אפילו גם את סידור התפילה דרך הטלפון, עם כל הדברים שקופצים דרך שם, אני לא הייתי משתמש בקטגור בתור סנגור. הדבר הזה הוא כל כך, יש בו רעה חולה, להשתמש בו בתפילה, עכשיו שיבוא הסנגור שלי, יהיה סידור התפילה שלי, כשבצד השני הוא משמש גם לכל מיני עבירות, אין אדם שהוא לא פותח את זה ולא יסתכל שם ויראה, דברי עבירה למי שמעלעל בכל מיני מקומות ומגיע לכל מיני מחוזות כאלה ואחרים באותו מכשיר. אז צריך להיזהר, תפילה נענית או לא נענית. עכשיו לגבי העניין של הביטחון של אדם בתפילה, אני אוסיף את זה סיפור אנקדוטה קטנה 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 על הסיפור הזה של אדם שנקרא תפילה. מספרים סיפור פעם אחת, יושב הרב בבית הכנסת, והנה פתאום ככה מהצד הוא רואה ככה, לא הרגישו בו, הרב ישב באיזה פינה באיזשהו מקום בסוף, ומי נכנס? הגנב של העיירה. גנב, אחד שהיה גונב כל הזמן, נכנס לעיירה. והנה רואה את אותו גנב, מגיע לארון הקודש, נשען, שם את פניו, הוא מתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, עד השם, אל תשליכני מלפניך, חוס עליי וחמול עליי, איזו תפילה, והתחיל לבכות, ודמעות. הרב, משהו כאן קורה, כן? אולי עכשיו הוא מתחזק, אולי הוא עושה תשובה, והוא אותו מתפלל. ואתה יודע שאתה עונה לכל דקה ושפל רוח, אלה שנמצאים במצוקה, וכו' וכו'. הוא שומע את התפילה שלו עדיין בוקעת, והנה הוא שומע את שיחו, שהוא אומר, הקדוש ברוך הוא, תעשה שעבודה תהיה יותר קלה. אתה יודע שעכשיו זה קשה, אנשים לא שמים את הדברים באותו מקום, תעשה שיהיה לי קל להגיע לאותם מקומות, להגיע לכל המחוזות שאני רוצה לקחת את הדברים. הוא רוצה שהשם יעזור לו בנושא הגניבה שלו, שיהיה לו יותר קל. לא היה מובן. לרב, הרב פונה ואומר לגנב, על מה אתה מתפלל? אני לא מבין. אם אתה כל כך סומך על הקדוש ברוך הוא שיעזור לך למצוא את כל המקומות שאתה רוצה להגיע אליהם, מה הבעיה? אם אתה סומך עליו עד כדי כך, תתפלל שיביא לך ישר. אם הוא מסוגל לגלות לך ולעשות לך ואת הכל, הוא גם מסוגל לתת לך את כל מה שאתה רוצה, גם בתורת צדקה מהקדוש ברוך הוא, הוא לא משנה איך. השאלה
בתור מה האדם בא לבית הכנסת, מה המטרה שלו, ולא משנה גם בתפילה שלו, בכלל, אם אתה בא לשם עם יראת שמיים ולדעת שהכל מאת השם, זה נושא בפני עצמו, לא נדבר על ביטחון ועל הכל, שזה נושא בפני עצמו, אבל אתה בא לבית הכנסת, אתה בא לבקש מבורא עולם, תתנהג גם במקום הזה כיאות, אל תבזה את עצמך, מצד אחד אתה מבקש על גניבה, אתה גנב, מבקש מהקדוש ברוך הוא, מה אתה מבקש על העבירה של הגניבה שאותו אחד גנב? זה כמו אותו אחד שבא עם המכשיר ואומר לקדוש ברוך הוא, מי אתה? רגע, אני אתפנה אליך. בעצם אני מבקש בך, כי אתה כל יכול, תביא לי את מה שאני צריך, אבל רגע, תתחכה לי שנייה. תחשבו על זה איך זה נראה כשאדם נמצא, פתאום הוא נמצא באמצע התפילה של צלצול, אני חייב לענות, אז יוצא החוצה. אני לא מדבר על אנשים שהם עוסקים בפיקוח נפש, ונמצאים במצב שהוא זמין כל הזמן, בגלל שיש להם הצלת נפשות, או שיש איזה עניין מסוים. אבל מדבר באופן כללי על דברים שהם ביום יום. אצל האדם היום זה פיקוח נפש הכל, יש אדם שאשתו מתקשרת, זה פיקוח נפש בשבילו, אני לא יודע. זה מציאות, הוא לא יכול שלא לענות. אנשים באמצע תפילת עמידה, באמצע, בלתי אפשרי. אז אל תתפלאו, או נגיד את זה באופן כולל, שלא נתפלא שהתפילות שלנו לא נענות. שהתפילות הן קשות ונשארות, ומגיעות גבוה, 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 עד התקרה של בית הכנסת, ומשם לא ממשיכות ולא עוברות. פשוט ככה, נשארות שם. תקועות, אין להם מענה ואין להם תשובה, כי זה לא ראוי לענות להם ולא ראוי לשמוע את התפילה הזאת. אז כל אחד מאיתנו עושה את החשבון נפש, את מעלתה של התפילה. זו הצעה, הצעת יעול לכל אחד ואחד. כי תפילות זה כוח, אנחנו נדבר על זה. תפילות זה כוח עצום. אנחנו בעצמנו פשוט יכולים לחסום אותם. כדאי שלא נחסום אותם. תלוי אך ורק בנו. אז תנסו לשנות את הדרך הזאת. לשנות העניין הזה של הטלפון. נכנסים לתפילה, קבעו אותו. לקבות לגמרי. פתרתם לכם את כל הבעיה, חוק בא לעבור, ויהיה רצון שהזכות הזאת, האם זה מסירות נפש לקבות טלפון, זה תבוא לכם. זה מסירות נפש לאנשים. הוא יקבע את הטלפון, אבל אם הוא עשה את זה, זה כבר נחשב למשהו. בעזרת השם, שרק בשורות טובות.